הכל התחיל במשפט נצחי אדיר. עלינו ליצור יהדות שרירית חזקה. זה היה חלומו של מקס נורדאו. הנה, איש הזקן, זה מקס נורדאו. מקס נורדאו נואם כאן בקונגרס הציוני השני, 1898. שושה מועדוני מכבי כבר היו, והוא רואה את הרעיון המכבי ואומר, זה מה שהעם היהודי צריך. הוא צריך להשתחרר, הוא צריך לבנות את עצמו מחדש, הוא צריך עתיד יותר, חזק יותר. בואו תהיו מכביסטים, בואו נבנה עם חזק, כמו שיש לנו היום. ועליי? הנה אתם ברודי. תראו את השיח ביניהם. יש לכם את טל, שביא לנו את הגביע הראשון האירופאי, מקס דורדו עם הרעיון. הנה, בייסד המדינה, ביחד. זה הסיפור המכבי. איך המועדון הראשון התחיל? אתם יהודים גרמנים, תחשבו על זה, היושבים בטורקיה, באיסטנבול, בבירה, אז קונסטנטינופול. 1895. אתם רוצים להיות חלק מהמועדון הגרמני, כי אתם גרמנים. באים להירשם, אומרים שלום, אני רוצה להירשם, איך קוראים לך? יעקב רובינשטיין, אני גרמני. מה? רובינשטיין יהודי? כן, לא, לא. אנחנו לא מקבלים כאן יהודים. אז הם אמרו, אתם לא רוצים אותנו, אז לכן אנחנו מתחילים לבד. אנחנו מקיימים את המועדון היהודי הספורטיבי הראשון. הנה, סתכלו עליהם. אלה היהודים הנפלאים שהתחילו את המועדון הראשון. מכבי שנתיים לפני כן, כתנועה פרוטו-ציונית, קדם ציונית, התחיל עם אותו הרעיון ואמרה, אנחנו צריכים לבנות יהודי חדש, יהודי ש... יכול ויודע לבנות את עתידו, עתיד הרבה יותר טוב. זה מה שהם עשו, והתחילו ככה, תסתכלו את המועדון הראשון הזה נפלא, והנה כאן ספרדים בבולגריה, המועדון השני, והנה שם תסתכלו, המועדון השלישי בגרמניה. תראו כמה גדול מועדון מכבי במצרים. מכבי מצרים היה ענק, וגם כאן בסוריה. לבנון, תסתכלו על המדריכים של מכבי צעיר לבנון. מכבי צעיר לוב, כמה מועדון גדול. הרעיון המכבי חיבק את כל העם היהודי. אין עדה שלא בפנים. כי זה רעיון מבחני. כי זה רעיון שמעמיד את העם היהודי בחוזקו. אנחנו יכולים ביחד.